היצר הרע והיצר הטוב. מה ההבדל בין הטבע של היצר הרע והטבע של היצר הטוב? שני היצרים נמצאים בלב של האדם, וההבדל היסודי הוא שהיצר הטוב הוא מקבל ושומע ורוצה לקיים מה שהוא מקבל מהשכל, והשכל של האדם הוא אור גדול שמאיר לו בכל דרכיו, והיצר הטוב מכיר את זה ורוצה לקבל מהשכל ולא להגיד לשכל מה לחשוב ומה לרצות, אלא הוא רוצה לקבל ולקיים מה שאומר השכל, ומה שאומר השכל שראוי וטוב לעשות. אבל היצר הרע הוא רחוק מאוד מזה, והוא לא רוצה לשמוע ולהשתבד לשכל ולמה שהשכל יודע שהוא נכון, אלא יש לו יצרים של עצמו, והוא רוצה למלוך על כל הגוף, כולל השכל. והוא רוצה להגיד לשכל מה לחשוב ומה לבחור ומה טוב. אפשר לדמות את היצר הרע למלך כסיל שמולך על כל הגוף בלי לשמוע על השכל. היצרים, היצר הטוב והיצר הרע, הם בחינת מלכות, והשתי הבחינות שיש בו, הטוב והרע, הם מראים על המלכות שנתפסת ברע, והדרך שאנחנו מתקנים את היצר הרע הוא דרך לימוד התורה בכוח. זה מחזק את המלכות והיצר הטוב על מלכות הרע והיצר הרע, ואז כל היצרים שלנו יהיו מתאימים לחוכמה, לשכל, ואז נבוא לתיקון השלם שלנו.